פעם עם ישראל. אבל לא ממש אדם הולך איוב. איזה דבר זה. תקווה גדולה, אני רוצה לך את המקום. זה היה זוכים מאוד בשמחה. לא יכול לדעת שזה האמת. זה האמת להיות בשמחה. לנסות להיות בשמחה. איך זוכים להיות בשמחה? אני רוצה להיות בשמחה. אמונה, הכל טוב, גם מה שחושב שלא טוב הוא גם טוב, שאני לא חושב רק טוב. כל השמחה, יש שם נתן לי עכשיו, שאני לא יודעת את זה, אני רצון. בסדר, בסדר, אני רוצה להיות שמחה. לחזור לזה, אני רוצה להיות שמחה, אני רוצה להיות שמחה. כי יש כלל, אדם עושה משהו, תקבל אותו. לרצות. וכמו שאדם רוצה משהו, שאני יודע שזה טוב שאני אשמח. תדעו לכם, אין דבר יותר טוב משהו בשמחה. אין דבר יותר טוב. תסורים בשמחה.